השבוע אנחנו קוראים פרשס בולוק, ובפרשס בולוק אנחנו לומדים על הקללות. הקללות של בלעם, שהיה מומחה בקללות, והקדוש ברוך הוא הופך את הקללה לברכה. ובין שאר הברכות שהקדוש ברוך הוא שם בפי בלעם, פסוק שרבבויס אלפי ישראל, מאות אלפים, מיליונים, פותחים בו את עבודת יומם, מה טויבו אוהלכו ינקוי ומשכנו יסכו ישראל. ויש פירושים רבים על הפסוק הזה. רש"י מביא שני פירושים. פסחי בתיהם של ישראל, מרוב צניעות, אין פסחי מכוונות זה כנגד זה. פירוש נוסף, מקדשות שבישראל, שילו ובית סלומים, אבל יש עוד פירוש במדרש. ביקש לקלל שלא יהיה להם בוט הכנסיס ובוט המדרושויס, והקודש ברוך הוא שם ברכה בפיו, מה טויבו אוי הולכו ינקוי ומשכנו יסכו ישראל, בוט הכנסיס ובוט המדרושויס שבישראל. אז הסוגיה שלנו היום, בוט הכנסיס ובוט המדרושויס שבישראל, ובאופן מיוחד, הקשר בין בוט הכנסיס, בוט המדרושויס, לבייס המקדש. פעמיים בדבר חזל אנחנו מוצאים, שבוט הכנסיס ובוט המדרושויס הם כמו בייס המקדש, והשכינה שורה בהם. במגיל החוף תסו מדא אלף הגמור מפרשת את הפסוק בנובי יחזקאל, אני חושב שזה בפרק יהודה אלף, ואהי להם למקדש מעד בארוצויס אשר באו שם. קודש ברוך הוא אומר, אני אהיה להם למקדש מעד בארוצויס אשר באו שם בגולוס, אלה בוט הכנסיס ובוט המדרושס שבבובל. כך כתוב במגילה חופתה סמד א', ובזוי הקודש פרשס נוסוי, יש חידוש עוד יותר גדול. והזויר אומר שבכל מקום שבני ישראל גלו, בגלויותיהם, השכינה גולה עמוהם, והשכינה נמצאת איתם. ואיפה השכינה נמצאת? בבוט הכנסיס ובוט המדרושס שנאמר, ויוסי לי מקדש ושוכנתי בסויכון, ועוסי לי מקדש כתוב בזוהר, זה לא רק בייס המקדוש, אלא גם בוט הכנסיס ובוט המדרושס. בעוד הגמרא במגילה מפרשת פסוק בנביא יחזקאל, בזויה יש התייחסות לפסוק בתורת מוישה, מצוות עשה ויוסי למקדש ושכנתי בסויכון. והיום אנחנו נטייל טיול נרחב ונבקר ב-15 סוגיות, 15 הלכות, שבהם אנחנו רואים חידוש גדול. לא רק מבחינה סגולית בוט הכנסיס ובוט המדרושס הם מקדשי מעט, גם מבחינה הלכתית. הלכות רבות מהלכויס בייס הכנסס ובית מדרש שלמדנו מהקשר שיש בין בייס המקדש הגודל, בייס אלומים, בהר הבית, בהר המוריה בירושלים, ובוט הכנסיס ובוט המדרושס. אז הבה נצא לדרך. והמקור הראשון דווקא מתבסס על הזויר. בניין בייס הכנסס, האם זה מצווה עשה או רק הכשר מצווה? שדה חמד, מערכת הכלולים, עוז בייס, בערך בייס המדרש, סימן מם דלד, שדה חמד אוסיף פוסקים ומקורות רבים. אני חייב לייחד כמה מילים על הדמות המופלאה הזו, השדה חמד. השדה חמד היה גר בחברון, וביקרתי כמה וכמה פעמים בחברון, ובדרך כלל אני אוהב לבקר בביתו. הבית שבו גר השדה חמד, היום הפכו את זה לבית כנסת קטן ומתפללים שם. ספר מדהים לפי כל קנה מידה. היום כדי לכתוב ספר כמו השדה חמד היו מקימים מכון, 20 אברכים מקבלים שכר, 30 שנה היו עובדים, והיו מוציאים ספר מעין השדה חמד. והיו משתמשים כמובן בפרויקט השו"ת ובעוצר החוכמה, ואני לא יודע עוד כמה תוכנות מחשב, וכמובן אנציקלופדיה תלמודית ועוד כל מיני אנציקלופדיות. כל מה שהיה לשדה חמד זה ארון ספרים. לא היה לו המחשב, לא היו לו תוכנות, לא היו לו אנציקלופדיות, אבל היה לו סייעתא דשמיא והיה לו זיכרון מדהים, פנומנלי, והיה גאון, מגאוני ישראל. וכתב את הספר המדהים הזה. בכל קטע יש עשרות ציטטות מספרים שאני אפילו לא מכיר, בכל אופן. במקור שציינתי, שדה חמד מביא מכמה וכמה מגדוי לספרד, שבניין בייס הכנסת זה מצווה ססי דאורייתא ויוסי למקדש ושוכנתי בסויכון, והם מתבססים על הזויר. אחרים סבורים שמדובר בהכשר מצווה בלבד, לא במצווה.
לא דאורייתא ולא דרבנן, אלא בערך של מצווה. צריך מקומות לתלמוד תורה דרבים, צריך בתי מדרשות, צריך מקומות שבהם מתאספים לתפילה כדי לומר קדש וקדושה, וכל דובר שבקדושה שמצריך מניין. ולכן, איך שמצווה לבנות בית כנסת או בית מדרשת, אבל יש אומרים, כפי שמביא שדה חב"ד, מצווה עשה דאורייתא. מויר מקדוש, מצווה עשה של תורס, מקדושי תיראו, וחז"ל אומרים, מה מותר לעשות בבית המקדוש, באזורה, בהר הבייס, כמה צריך לנהוג בו כבוד. כך גם יש הלכות במסכת מגילה מה מותר לעשות בבית מדרש, בפרט מה מותר לעשות בבית כנסת ומה אסור, לדבר דבור בתהילים, לאכול ולשתות. לא ניכנס לפרוטי הלוכי, כי כאשר אנחנו עוסקים בקצרה ב-15 סוגות, אי אפשר להיכנס לפרטים, רק לשורשים, ליסוידוס. שניים מבעלי התויסוויס, שכתבו ספרי מצוויס, ספר היראים, רבי לא זה באמת סימן מצוותוב תת, הסמק, מצוווב, שניים סבורים, שמצווה ססי של תוירה מוירה מקדוש, נוהג גם בבית הכנסת ובבית המדרש, באותם הלכות שלמדנו במסכת מגילה, ובשכנוע אור החיים בהלכות בית הכנסת, מה מותר ומה אסור, רוב הראשונים סבורים שמדובר בדירים דרבנן, משום קדוש בית הכנסת, משום כבוד שנוהגים בבית הכנסת. אבל רבי אלעזר ממץ, והמרי מקורביל, ספר הסמק וספר יראים, הם סבורים שמוירה מקדוש נוהגת גם בבית הכנסת ובבית המדרשת. לא יתעשון כן לשם אלוהיכם, אס אשריהם תגדיון, פסילי אלוהיהם תשרפם באש, אס מזבחויסיהם תיטויצון, לא יתעשון כן לשם אלוהיכם. מי ששובר או מפסיד או מאבד חלק מחלקי בית המקדש עובר בלעב, לא יתעשון כן לשם אלוהיכם. כך גם בכסבי הקודש ושמות הקדושים שאינם נמחקים. חידוש עצום יש ברמב״ם. אני אומר חידוש עצום ואני לא זוכר כבוסי. אני לא זוכר כמותו. כל פעם שאני אומר בשיעור אני לא זוכר, זה לא אומר שאין. זיכרוני לפעמים את התי אבי, ואף אחד לא זוכר את הכל, אבל בכל זאת אני חושב שיש כאן חידוש עצום. הרמב״ם כידוע בשלוש מקומות ושלוש פעמים עובר על כל תרי"ג מצווה שבתורה. משנה תורה. אנשים לא מודעים לזה, אבל כל המשנה תורה, החיבור העצום של הרמב״ם, מפעל חייו, הרמב״ם מקבץ את כל ההלכות שיש בש"ס. ראשית עשה הרמב״ם, כל מה שיהודי צריך לדעת זה במשנה תורה. אבל המבנה של המשנה תורה זה גם על תרי"ג מצווה. ולפני כל קובץ מקבצי ההלכה שבמשנה תורה, הרמב״ם כותב, איזו הן המצוות המפורשות בספר הזה, בין מצוות עשה, בין מצוות לא תעשה. אז משנה תורה זה הגרסה הנרחבת והממצה ביותר של תרי"ג מצוות. הרבה יותר מקוצר זה ספר המצוות. שם הרמב״ם כותב, מה הן תרי"ג מצוות? בקצת פרטים והלכות. הנוסחה המקוצרת ביותר זה מניין המצוות, שהרמב״ם קורא ספר המצוות הקצר. וזה שורה אחת על כל אחד מתרי"ג מצוות. פה יש הלכה שאנחנו מוצאים במניין המצוות, בנוסחה קצרה ביותר, לא מוצאים אותה בספר המצוות, ואף לא במשנה תורה. כי במשנה תורה, יסוד התורה, פרק ו' בעיקר הלוך הזין, אבל פרק ו' מיסוד התורה, הרמב״ם כותב את כל ההלכות של לא יתעשון שם כן לשם אלוקיכם, והרמב״ם שם מתייחס אך ורק לבית המקדש ולכליו. מי שמפסיד שובר, מפסיד מזבח, היכל, אזורו, ספר המצוות, לא תעשה, סמך ה', הרמב״ם כותב, מי ששובר, מפסיד, שורף, היכל, אזורו, מזבח, והדוים אלוהם. ולא ידענו למה רומז הרמב״ם והדוים אלוהם. מה עוד? אולי בית כנסת ובית מדרשת. אבל במניין המצווה, בנוסחה הקצרה ביותר, לא יסס הסמכי כותב הרמב״ם, בית כנסת ובית מדרש, או ישראל לדעת הרמב״ם. לפחות במניין המצווה, לאו דאורייתא, מי ששובר משהו ששייך לבית כנסת ובית מדרש, אז כמה דברים חמורים.
אז בתשובה שלי טענתי שאין הלוכה כך, משום שבמשנתו אלה זה לא כתוב. אבל מכל מקום חידוש מציל ובדיבר הרמב״ם. תשובה חסמסוי וחלק ואוף סמחס. סמסוי ובתוך דבריו מניח כדבר פשוט, שמי ששובר או מפסיד בייס כנסס, עובר בלהבדי אורי סלוי סעסון קיין. סמסוי ולא מביא זאת, אבל יש לו בייס אב בדיברי הרמב״ם במניין המצווס. אנחנו חוזרים לסייפי יראים, מצווה קוף ד' כותבי יראים, כשם שאסור להנות מן ההקדש, וכל שמי נהנה מההקדש מויל, מעילה, כך גם בוט הכנסי יויס. שוב חידוש עצום. אני חוזר לדברי הגמור במגילה, מה מותר לעשות בבוט הכנסי, בוט המדרושס, מה אסור לעשות, אבל יראים כותב שזה מן התוירו. וכי יעלה על הדעת שמדובר במעילה ממש, הלא ברור שלא. מי שאוכל בבית הכנסת, או נהנה מבית המדרש בדרך אסורה, הוא נכנס בחמה ובפני החמה, או בקשומם ובפני הקשומם, הוא מועל בהקדש, צריך להביא קורבן, אשה מעילויס, לשלם קרן וחוימש. ההקדש יוצא לחולין על ידי מעילה. אז קדוש אז בייס הכנסס נפקעת, וכי יעלה על הדעת פשיטה שלו. אבל, הרבה מקומות בשעס מצינו רשי וטויסס, קודש ומקל המים בהם מעילה, אבל יש בהם איסו טוירה, איסו מעילה יש, דינה מעילה אין. כך צריך לפרש את סייפה היראים. בוטו כנסיס, בוטו מדרושיס הם הקדש, כמו בייס מקדוש, ומן הטוירה אסור להנות בהם הנאה אסורה. שוב, מדובר בחידוש עצום. ואין הלוכה כמו ישראל, אבל אני מלקט מקורות היום. מקורות מדבר רבסינו הראשונים וגדוי להפויסקים. הלכות, לא רק עניינים סגוליים ודברי מוסר, הלכות בדיני בוט הכנסיוס ובוט המדרושיוס, הלכות שאנחנו לומדים מן הדמיון בין בייס כנסס ובייס המקדוש. אז ארבעת המקורות הראשונים עוסקים ביסוידי היסוידויס. קדוש המקדש, מצוות בני אדם, כיצד צריך לנהוג בהם בבוט הכנסיס ובוט המדרושיס. עכשיו אנחנו מרחיבים את העירייה. קצוי סחוי שנסימרי סיף קוטנה לפי השליחות גדולה, והוא מפלפל בדברי אחד מן ראשונים ספר האגודו. אז כולנו זוכרים את הגמורה בפרק אלו מציאס. מי שמוצא מאוד בבייס הכנסס, הרי אלו שלו. משום בייס הכנסת זה כמו רשוס הרבים, אנשים מתייאשים ממה שהם עבדו, ולכן הראו שלא. שואל ספר אגודה, מרבסינו ראשונים, אבל למה זה לא שייך לבייס הכנסת? קניין חוצה. למה בייס הכנסת לא קונה בחוצה? התירוץ, כשם שהקדש אין לו קניין חוצה, גם בייס הכנסת אין לו קניין חוצה, כי בייס הכנסת זה הקדש, פלאי פלאות. והקצויס מתווכח ומפלפל בעריכות. עצם ההנחה שהקדש אין לו קניין חוץ, המחלוקת של שבם וטויסווס, בו ובאס לדף עין פס. אבל אנחנו לא נכנסים היום לפרטים. רק רציתי להביא מקור מספר 5. לא רק עצם דיני בייס הכנסס, קידושו סוי, חביבותו, מצוות בנייתו, גם בדין המומנס, כשם של ההקדש אין קניין חוצו, כך גם בייס הכנסס, בית מדרש, אין לו קניין חוצו. עכשיו אנחנו עוברים לחמש מקורות, פרוטי דין בצורת בייס הכנסס. גם אלה אנחנו לומדים מבייס המקדש. שכנוך קוף נון א' סיף י' בייס, אני חושב שזה הסיף האחרון לסימן קוף נון א'. השכנוך מסופק עם עליות של בייס הכנסס קדושות או לא. אם מותר להשתמש תשמישי חולין בעליות של בייס הכנסס. שכנוך סתם ולא פירש, מה הספק? אבל רבי יוסף מפרש והוא מביא את המורדכי, מה הספק? גגן ועליויס של האזור לא נזקצו, של ההיכל כן נתקדשו. מסופק המורדכי, מצטט אותו אביס יוסף, וכך גם בשוכנוח נשאר בספק. האם קדושס בייס הכנסס דומה לקדושס ההיכל, או לקדושס האזור?
אם זה קדוש הזור, אז עליות לא נסקדשו, מותר להשתמש בהם. אם זה קדוש הסייכל, כן התקדשו. בית המקדש היו בו, באופן יסודי, ארבעה חלקים עיקריים. אני לא מדבר על הדקויות. קודש הקודשים. שם רק אחס לשון, או כהן גדול נכנס, או בירושלמי כתוב שאפילו מלאכים לא יכולים להיכנס לקודש הקודשים מרוב קדושתו. ההיכל, שם מדליקים את מנורת המנורה, לחם הפונים ומזבח הקטורת. האזורו, שם מזבח החיצון, מקריבים קורבנות, שני תמידים בכל יום וכל יתר הקורבנות, במזבח הפנימי היה רק קטורת. הר הבית אין אבוידו. התווכחתי עם הקצויס. קצויס משום מה מניח שהר הבית זה הקדש, אבל בנדור ממחס מבואר, הר הבית זה של אוי לבובל, זה לא שייך להקדש. ובכל זאת יש בו הלכות של מוירה מקדוש. ברור שבית הכנסת זה לא קידוש אז קודש הקודשים, ולא הר הבית. כי בית הכנסת מיוחד לתפילו. זה קשור למזבח, קשור למנורה, או היכל, או אזורו. וזה הספק בסימן קוף נון א'. ועכשיו, מקור שביעי מרתק ביותר. ומקור שביעי תלוי במקור שישי. שתי תשובות שאני רוצה להתייחס אליהן. תשובס חסם סויפור החיים חוף חס, ותשובס מכתב סויפור. לבנו הגדול של חסם סויפור, רב שימא סויפה שהיה רבה של קרוקר, של קרקוב, חלק בי סימן א'. הרפורמה ביהדות התחילה לפני יותר מ-250 שנה, עם מוישה מנדלסון, כשהוא הגיע לברלין וכתב את הביור המפורסם שלו. מוישה מנדלסון, לפי המסופר, היה מדקדק במצוות, אבל גדול הזמן הבינו והריחו שמתחיל פה משהו לא טוב. ותלמידיו ותלמידי תלמידיו, הנויד ביהודה, היה הראשון לערוך מלחמה נגד הרפורמיסטים, חסם סויפר אחריו, עם ארון חורינר ואחרים, אבל המלחמה הגדולה פרצה בימיהם של תלמידי חסם סויפר בהונגריה. ואז נלחמו על כל קהילה וקהילה, על השליטה בקהילות. אז יש תשובה מדהימה של רב שמעון סויפר, שהיה רבה של קרקוב, והיה אחד מגדולי הלוחמים נגד התנועות הרפורמיות והסקולה. ורב שמעון סויפר יש תשובה מדהימה, כי השינויים הראשונים שהמשכילים היו רוצים לשנות, היה בבוטקנסיוס, במנהגי בוטקנסיוס. ולקחו את עמוד התפילה של החזן, במקום שיהיה ליד אורן קוידש, עמידו את החזן על הבימה, באמצע בית הכנסת, ורב שמעון סויפר כותב תשובה ארוכה ונפלאה, והוא מחדש, שהמבנה המקובל לפי מסורת ישראל של בית הכנסת, נגזר כל כולו מבית המקדש. אורן הקוידש כנגד קוידש הקודשים. מה היה בקוידש הקודשים? ארון הברית. לוחס הברית וסייפה תוירו. אז אין לנו לוחס, אבל בארון הקודש יש רק ספרי תוירו, ושם לא נכנסים, זה קודש הקודשים. ולכן המנהג שיש פרויכס לפני ארון הקודש, בכל בית ישראל. למה צריך פרויכס? למה לא מספיק דלתות? כי הפרויכס הבדיל בין קודש הקודשים להיכל. ולכן המנהג הוא שיש פרויכס, וילון בין ארון הקודש ובין בית הכנסת. אומר רב שמעון סויפר, עמוד התפילה של החזן זה נגד המזבח הפנימי. תיקוין תפילוסי, קטורס לפונך או מססקה פי מנחס עורב. התפילה כנגד קטורס. וכשם שמזבח הקטורס היה סמוך לקודש הקודשים, לכן עמוד התפילה סמוך לאורן קודש. הבימה כנגד המזבח החיצוין. למה? כי הגמורה בסוף מגילה אומרת, שכאשר הקדוש ברוך הוא מראה לאברהם אבינו דור דור ודור שוב, אברהם אבינו מתחיל להתחנן. כל זמן שבית המקדש קיים, אדם חוטא מביא קורבן ומתכפר לו. לאחר חורבן הבית, איך יזכו לכפרה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, כבר תיקנתי להם סדר קריאו. ובימי המועדים, הם קוראים לפניי בסדר הקרבונס, ומעלה נעליהם כאילו הקריבו קורבן.
הרי שהבימה, קריאס התוירה, קשורה למזבח החיצון שלב מקריבים קורבנות. ולכן מנהג ישראל, שהבימה מוגבעת ועולים אליה. כמו שהיו עולים בכבש על המזבח החיצון, מה שאין כן המזבח הפנימי, והמזבח החיצון צריך לעלות. היא מוגבעת, כך גם הבימה. ולכן הבימה נמצא במרכז בית הכנסת כנגד המזבח החיצון. כך רב שמעון סויפר מסביר שכל המבנה הקלאסי של בית הכנסת נגזרת מהדמיון בין בית הכנסת לבית המקדש. גם רב סויפר, עוד לפני בנו הגדול, חידש את המהלך הזה, אבל יש סתירה מאוד בולטת בין השניים. רב סויפר לא מדבר על כל המבנה של בית הכנסת, הוא רק מדבר על הניסיון, על היוזמה, להעתיק את הבימה במרכז בית הכנסת ולזיז אותו, או קדימה או אחורה, אומר רב סויפר חלילה. רב סויפר אומר שהבימה שלב קוראים בתורה נגד מזבח הפנימי, וכשם שמזבח הפנימי עומד במרכז ההיכל, מנוירה בדורוין, שולחן בצפוין, ובאמצע הבימה, כך הבימה צריך לעמוד במרכז בית הכנסת. הרי שלדעת רב סויפר, אור חיים, חוף חס, הבימה זה כנגד מזבח הקטורס. לפי רב שמעון סויפר, הבימה זה מזבח החיצון, ודווקא עמוד התפילה זה מזבח הקטורס. לכאורה, השוני הזה, שתי השיטות, רב סויפר ורב שמעון סויפר ומכתב סויפר, תלויים בספק של מרדכי ובס יוסף. אם קידוש בית הכנסת כנגד ההיכל או כנגד הזורו. אם זה כנגד ההיכל, צודק רב סויפר. כי כל בית הכנסת כנגד ההיכל, הבימה, הוא המזבח הפנימי שעומד בהיכל. אבל אם קידוש בית הכנסת נגזרת מקידוש הזורו, אז מרכז בית הכנסת זה מזבח החיצון. ודווקא עמוד התפילה, מה שיותר קרוב לקודש הקודשים, לקדמת בית הכנסת, דהיינו כנגד קודש הקודשים, וזה המזבח הפנימי. הרי שהמחלוקת בין אסף סויפר ומכתב סויפר לחוירה תלוי, שתי השיטות בסמל קוף נון א', בעיקר קדוש אז בית כנסת, אם זה דוימה להיכל או דוימה לעזור. עוד שלוש הלכות, במבנה וצורת בית הכנסת שקוראים לבית המקדש. הלכה מפורשת בסמל קוף נון סעיף ה', כתוב בשולחן ערוך שהפתח של בית הכנסת צריך להיות אל מול ארון הקודש, כי כך היה בהיכל. פסח ההיכל במזרח, כנגד קודש הקודשים שהוא מצד מערב, ולכן המנהג הוא שהפתח איננו מן הצד, אלא כנגד ארון הקודש, כמו שהיה בבית המקדש בהיכל. כותב הבך, סימן צדק, שראוי שיהיה חדר קדמי לפני שנכנסים לבית הכנסת, לאולם התפילו, כשם שהאולם היה לפני ההיכל. עוד פעם, הבך מושתת על ההנחה שבית הכנסת זה כמו ההיכל, לא כמו הזורה. והאולם, שהוא חלק של הזורה, לפני ההיכל. ולכן ראוי שיהיה מה שקוראים פוליש, מבואה, חדר קדמי, לפני שנכנסים להיכל התפילו, כך כותב הבך. הבך מתבסס בעיקר על ירושלמי, ברוכס למה זה אינו מתבייז, אבל בדברי ירושלמי יש פירושים שונים. בירושלמי כתוב שאדם צריך להיכנס לשני דלסויס לבית הכנסת. רב הפויסקים פרשו שני דלתות, שלא יעמוד ליד הפתח, ליד פתח היציאה. לא יאה לעמוד ליד פתח היציאה. הוא נראה כמו תינוק שרק מחכה לברוח מבית הספר, לצאת החוצה. ולכן אדם שנכנס לבית הכנסת, אם זה לא עמוס, אם לא צפוף, עליו להתקדם קצת לכיוון ארון קודש, ולא להתפלל ממש ליד הדלת. כך פרשו רב הפויסקים והמפורש שם, אבל הבך מפרש שתי דלתות כפשטוס הדבורים. דלת אחת לחדר הקדמי, ועוד דלת כניסה לבית הכנסת ממש. עוד הלכה פשוטה, אנחנו עומדים בהלכות בית הכנסת, סימן קוף נון בסעיף בייס. בית הכנסת אמור להיות המבנה הגבוה ביותר שיש בעיר.
ולמה? ספר עזרא, פרק ד', ספר עזרא, פרק ג', אני חושב, לרוימים בייס אלוהיכינו. כאשר עזרא הסופר מקבץ את גוילי בובל ועולה לירושלים לבנות את בייס המקדוש, לרוימים בייס אלוהיכינו, ומכאן למדו שגם בית הכנסיות צריכים להיות גבוהים מכל בתי העיר. היום זה בלתי אפשרי לצערנו. תנאי המגורים ותנאי הבנייה השתנו ללא היכר. גם בית כנסת מפואר לא יכול להיות הבית הכי גבוה בעיר. היום יש גורדי שחקים של 20 קומות, 40 קומות, 50 קומות, 100 קומות ויותר, ואפילו בירושלים כבר בונים בניינים של 20-25 קומות. אבל יש בית כנסיות מפוארים שהם עומדים על ההרים ועל הגבוהות, אבל יש אלפי בתי כנסיות במבני מגורים, במחסנים, במרתפים. אבל מכל מקום, במוקם דה אפשר, כתוב בשכנוך שבייס הכנסת אמור להיות הבית הכי גבוה בי, וכך כתוב בגמורה, גם זה מבוסס על בייס המקדוש, לרוימים בייס אלוקינו. אז בינתיים, לפי הרשימה שאני נגענו בתשעה מקורות, יש לנו עוד שישה. שכנוך קוף נון גמל, אין לבנות בייס כנסת מאסנן או מחיר כלב. כשם שאסור להביא לבייס אלוקינו אסנן זוינה ומחיר כלב, כך גם בבית הכנסיות, כך מפורס בשולחן ערוך. מנהג להדליק נרות בבייס הכנסת, קנ"ן א' סעיף ט', מקור הלכה זו מספר הכל בוי, ועוד ראשונים, כי גם בבייס המקדוש הדליקו נרות. אולי הכוונה לנר של מנוי סמואר, אולי הכוונה לנרות? כתוב במסכת תומד, במסכת מידס, היו מדליקים נרות כאשר הכהנים מגיעים לפנות בוקר, שירו את דרכם. כותב המשנה ברורה שם, להדיא, קנ"ן א' סעיף קנ"ו ז', שצריך להדליק את הנרות בבית הכנסת טרם יגיעו אנשים, כי כך עשו בבית המקדוש מקור נוסף. שלוש סוגיות מעניינות. האם מותר לקבל תרומות מגויים כדי לבנות בית כנסת? פולמוס גדול. זיכרון יהידה סמנון וב, רב יהודה גרינוולד, שהיה מתלמידי אקסב סויפר. כך הוא מעיד שהוא למד בישיבה של אקסב סויפר. שבילי דוד, רב דוד זילברשטיין, שהיה תלמיד של מהרם אש. שניהם היו תלמידי תלמידיו של אקסב סויפר. שניהם פוסקים, אין לקבל תרומות מגוי לבנות בייס כנסת. זיכרון יהודה סמנון וב, שבילי דוד, יורדיה סמנון ריש נון דלת. כי בספר עזרא פרק דלת מסופר, שהגויים רצו להשתתף בבניין בייס המקדוש, ועזרא הסופר אומר, לא אלוהיכם ולא נו, נבנו איזבייס לאלוהינו. אנחנו נבנה את בייס המקדוש לבד. ואיזה הסופר מסרב לקבל תרומות מן הגויים. אבל סוגיה מפורשת בערך הנדבוב. גוי שהקדיש מנוירו נרס לבייס הכנסת מותר לקבל ממנו. אומרים זיכרון יהודה ושבילי דוד, נרויס כן, חומרי בניין כן, אבל שגוי יבנה חלק מסוים שניכר, שיודעים שזה הנוכרי בנה, לא, לא לכם ולא נו, לבנויס בייס לאלוקינו. אבל זה ההלוכה שלא מצינו בשולחן ערוך, ולא בדברי אף אחד מהקדמונים, ופשטס הסוגיה, במסכת הלכות, כתוב להדיא שמותר, ואני תמה, קצת תמה, על תלמידי תלמידיו של אקסב סויפר, שלא ראו את דברי אקסב סויפר. יורדיה ריש רופאי, אקסב סויפר בפירוש מחלק בין בייס המקדוש ובית הכנסיות ובית המדרשיות. ואף על פי שבבייס המקדוש אסור, אבל בבית הכנסיות ובית המדרשיות כתוב להדיא בגמורה. וכך אקסב סויפר מוכיח בעיקר מדברי רש"י בערך הנדבוב שמותר. אבל גם הוויכוח הזה תלוי לכאורה באיזו מידה אנחנו מדמים בית הכנסיות לבייס המקדוש.
אז עסקתי בתורתם של תלמידי תלמידיו של אחסם סויפה, ועכשיו אנחנו עוברים לתלמיד של אחסם סויפה. האם מותר לטעת עצים בחצר בייס כנסס? סוגיה מרתקת. לא מוצאים כל איסור בגמורה, בראשונים, בשולחן אורך, אבל בקיבה איגר, אני חושב שהוא הראשון, קוף נון א', מביא, שבפירושו של רב דוד הרמה על הרמב״ם, הוא כותב, כשם שכתוב להדי בפסוק, לא עשית לכו אשר העץ על מזבח השם אלוקיכו, כך אסור לטעת עצים בחצר בייס הכנסת, כי בייס הכנסת זה בייס מקדוש. כך מביא רבי עקיבא איגר, מפירושו של רב דוד הרמה על הרמב״ם. עכשיו, הפירוש הזה איננו מפורסם כמו המגיד, משנה כסף, משנה לחם, משנה משל המלך, פירוש חשוב, נכתב לפני 500 שנה, אבל לא כל אחד ראה את זה כמו רבי עקיבא איגר. תשובס מרם שיק, שתי תשובות מרתקות, אורחיים עין ח' ועין ת'. מרם שיק כותב שאסור לטעת עצים ליד בית הכנסת וכך, מן הכל בייס ישראל. יתרה מזו בסימן עין ת' הוא אומר, גם אם נטעו עצים בשוגג, בהיעדר ידיעה, צריך לקור אותם. והמרם שיק כותב, אם הגבאים לא ייתנו לקור אותם, אז שילכו הבחורים באמצע הלילה ויקרו את העצים, עד כדי כך הוא מחמיר. אף אחד לא היה אוהב את הוונדליזם הזה באמצע הלילה לקור עצים, אבל כך פוסק המרם שיק, כי הוא כותב, אין לבטל מנהג ישראל, לא נוטעים עצים בחצר בייס הכנסת, כי בייס הכנסת זה כמו בייס מקדוש. בן גילו ובן דורו של מרם שיק, אורך לנר בתשובות שלו, בניין ציין סמנטט. הוא מדבר על מצב, היה צורך להרחיב את בית הכנסת. קנו מבנה סמוך, והרחיבו את בית הכנסת על אותו שטח. ושם בחצר היו עצי פרי. עכשיו יש לנו מצב שיש עצי פרי בחצר בית הכנסת. האם צריך, האם מותר לקור אותם? כותב בניין ציון, לא רק שיש אווירה דיורייתא לקור עצי פרי, אם משומה הייתי מקל לצורך מצווה. שהרי הראש כותב שמותר לקור עצי פרי להרחיב את הבית הפרטי של אדם, אם הוא רוצה להרחיב את הבית שלו, קל וחומר בצורך מצווה. אבל לא מצאתי בשום מקום שיש קפידה לא לטעת עצים בחצר בית הכנסת. אין הלכה כזו. לא ראיתי את ההלכה הזו בשום מקום, כך אותה ואוכנה, ולכן ודאי שאסור לקור עצי פרי, כדי שלא יהיה עצים בחצר בית הכנסת. אז מה שמנהג מקודש בעיני המרם שיק, כלל לא היה ידוע לבעל בניין ציין, והוא דוחה את המנהג הזה. הבניין ציין לא ראה את רבי עקיבא איגר, ואת רב דוד הרמה, וזה לא פלא. הרי שנחלקו, גדול הדור לפני קרוב ל-200 שנה. האם גם בדין הזה מדמים בית כנסת לבית מקדש? אבל אני חייב לומר, אולי השאלה איננה אם מדמים או לא מדמים. לא עשית לך לשאלה אצל מזבח השם אלוקיך, אבל אולי היו עצים בהר הבית? מה זה חצר בית הכנסת? זה לא בית הכנסת, זה בחצר מבחוץ. מן הסתם היו עצים סמוך להר הבית, בירושלים. אבל מכל מקום, הלכה נוספת שלמדנו מבית המקדש. ואחרון ברשימה שלי, מספר 15. השארתי את זה למספר 15, כי בדרך כלל כשעושים סיום, אומרים הדרן וחוזרים לתחילת המסכת. מספר 15, מחזיר אותנו למספר אחד. שאל עשה תשובס, מה עשה אברום, סימן למד זיין? רב אברום אשכנזי, אני חושב שהוא היה בבית דינו של רב חיים פלאג'י, באזמיר, בטורקיה. היה מגדולי ספרד באותה התקופה, ובסימן למד זיין יש לו תשובה ארוכה, והוא כותב שאסור שגויים יבנו בית כנסת, רק יהודים. חידוש גדול. חוששני שאם היינו נוהגים כמו המס אברום, לא היו בו תקנסיוס בארץ ישראל. איפה נמצא יהודים שיעסקו בבניין, שיעמדו על הפיגומים, עם הבלוקים והטיח והמנופים?
יהודים לא אוהבים לעבוד היום. יהודים מצוינים בלתת עצות ולחלק פקודות. אבל מה אברהם טוען? בית המקדש צריך לבנות לשמה. ויוסי לו מקדש ושוכנתי בסייכם כתוב ברשב יוסי לו מקדש לשמי. בוא תכנס יוסם בתי מקדש. אז צריך לעשות לשמה. בכל מקום שצריך לשמוע, כמו אפייס, אמצס, אסייס, אצצס, גוי פסול. הדעת עדיניו שיקו, והוא לא מתכוון לשמוע. ולכן, אסור לבנות בית הכנסת רק על ידי יהודים. כנראה שגם בזמניהם לא היה קל למצוא יהודים שיבנו. הוא כותב, במוקם די אפשר, יש לו הוקר. אבל במוקם שאפשר, אבי לגדולה, לבנות על ידי גויים, כי הם לא בנים לשמו, וזה חידוש עצום. החידוש הזה יש לו מקום רק לפי הזויה. והמקור הראשון של השיעור היום, שבועוסו לי מקדוש ושוכנתי, וסויכם נאמר גם על בוט הכנסייס ובוט המדרושויס, ואם כן, ויוסו לי לשמי, כשם שצריך לבנות בית המקדוש לשם השם, כך גם בוט הכנסייס ובוט המדרושויס. מלבד 15 מקורות שהם דינים והלכות ופרוטים של בוט הכנסייס ובוט המדרושויס, יש מקורות רבים שאבוידס התפילו כנגד קורבונויס. בהתבסס על דבר הגמור בברוכס חובוב, תפילוס כנגד קורבונויס תיקנום, שחנוך כותב בלכס תפילו, כשם שמחשוב הפוסלת בקורבונויס, כך המחשוב הפוסלת גם בתפילו, וכמה צריך להקפיד לדקדק בכוונס התפילו. אבל זו כבר סוגיה בפני עצמה. אז עסקנו היום בבייס מקדוש מעט, וכמה הדברים מתאימים לחודש תמוז, ביום ראשון הבא עלינו לטוב, וזה כבר שבוע סבת תמוז, ומתחילים ימי האבלוס על חורב בבייס מקדושנו. כשחורב בייס מקדוש השכינה לא עלתה לה למרום, היא נשארה אימנו. השכינה לקחה לידת מקל לנידודיה וגלתה לה. להיכן היא גלתה? לבוט המקדושס, בוט הכנסייס ובוט המדרושויס. וזה הגמור במגילה שפתחנו בה את השיעור היום. ואהילו הם למקדוש מעט בארוצויס אשר באו שם, אומר הנביא יחזקאל. השכינה שוירה בבוט הכנסייס ובבוט המדרושויס. בבוט הכנסייס כנגד המזבח, גם הפנימי וגם החיצוין, תפילוס כנגד קרבוניס, תיקוין תפילוס איקטוריס לפונכו. בבוט המדרושויס כנגד המנוירה, כנאי המצווה ותויר אור. בוטי חסד כנגד השולחון. אלה הם מקדשי מעט. אז בכתבים שלי, ובמנחסו של מסכת אבויס, שעדיין לא יצא לאור, בעזרת השם שיעזור לי הקדוש ברוך הוא להוציא את כל כתביי לאור עולם, ביארתי שיש הרבה רמות בשכינו. אין ספק שעיקר מוקם אשרו עשה שכינו, זה בבית המקדוש. מקרמו לדבר הכוסף, ויוסי למקדוש ושוכנתי בסויכם. אבל כל ביסורו, שכינתו שעריו. כל מניין. מניין שאפילו אחד שיוסף יסיג ותרש השכינה שרויה עמוי. סויתי י"ז, איש ואישו שזוכו שכינה שרויה ביניהם, כאשר איש ואישה חיים בדרך התורה, בקידוש ובטהרה ובצניות, גם הם זוכים לשרות השכינה. אז יש הרבה אופנים של שכינה והרבה רמות, ואנחנו לא יודעים בדיוק שכינה מהי, אבל ברור ששכינה זה ריכוז של קדושה, של הקדוש ברוך הוא, ועיקר השכינה, ויוסי למקדש ושוכנתי בסויכם. אבל הדבר הכי קרוב לבית המקדוש, מקדוש מעט, לפי הזויה, ועוסי למקדש כולל גם בוט הכנסייס ובוט המדרושויס. ויש הרבה התגלמויות והרבה רמות של שכינה הקודשוי, כפי שהסברנו. ורשי כותב בדף נון ה' במסכת שבת, עד שלא נבנו אל מועד, אפילו לפני המקדוש, לפני המשכון, הויסו השכינה שוירה באוהלי צדיקים.
היה השכינה לפני שנבנה בית המקדש, והשכינה נשארה לאחר שחורב בית המקדש. אוהלי צדיקים. הסברתי הרבה פעמים, ויביאהו יצחק הוא אוהל לו, כותב רש"י, כל זמן שסורו הייתה באוהל, שלוש דברים היו באוהל סורו, בדרך נס. אונן כושר על האוהל, נר דוילק, וברוכה מצויה בפת. אלה נסתלקו במויס סורו. כאשר יצחק מביא את ריף כל האוהל, כל אלה חוזרים. שלושת אלה כנגד מה? ברור כשמש. נר דוילה כנגד המנוירו. ברוך המציע בפס כנגד לחם הפונים. אונן כושר על האוהל, כי באונן אירוע אל הקפוירס. זה הקטוירס. אוהלי צדיקים וצדקניות. אני משער שכשחורב הבית, השכינה חוזרת לאוהלי צדיקים. ולא רק לבית הכנסייה ובית המדרש, אבל בעיקר לבית הכנסייה ובית המדרש. והיום ראינו כל כך הרבה הלכות, לא רק עניינים סגוליים, אלא הלכות שקושרות בית הכנסייה ובית המדרש לבית המקדש. כמה צריך לחבב את המקדשות שלנו, את מקדשי המעט, ולשמוח בהם ולדבוק בהם. הגמרא אומרת במגילה, שבית המקדש זה בית רבונן, זה הבית שלנו, בית שני. צריך לגור. שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזור בנוי השם ולבקר ביכול אלוהים. וכאשר אנחנו בונים עוד מקדש מעט ועוד מקדש מעט ועוד מקדש מעט, עוד בית כנסת, עוד בית מדרש, עוד איש ואישה שבונים בית בקדושה, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ממקדשי המעט, עד שיעלה רצון לפונה ויסבור שמו, לבנות לנו את הבית הגודל בירושלים, בביאס משיח צדקנו, ובבניין בית המקדש במהרה ובימינו.